במלון, אפשר גם בפבושקה, בוא נסיט את הווילון, נציב כיסא וחצובה מול האור שבחלום. יוסי כבר הגיע, עוד מעט הוא ידבר, קשה לו הוא אומר לי, אך רוצה הוא לספר. מולו אני יושבת ושקועה במבטו, מתמסרת אל העצב, אל הרד בקולו. והלב שלי נשסר בכאבו, והלב שלי נדהם מאוז רוחו. ואם להיות כנה, אני מולו קצת נבוכה בלילותיו. צחי בקיבוץ, הוא ישב שם בחמל, סיפר לי על אמיר ועל הפחד בעיניו, רק רגעים לפני שהוא יצא למות בקרב. ופגשתי גם את דני, הוא הרשים אותי נורא, גם הוא עזב בבוקר ילדים ואהובה, יצא להילחם על הגדר והוא נפגע, הגוף יחלים לאט ומה לנפש הפצועה. והלב שלי נשזר בכאבם, והלב שלי נדהם נהלל. הן סיפרו לי על גיבור ליבן, הבן האח שמו טל, הוא היה המפקד והוא יצא לפני כולם, הן שרדו בנס, אבל טל כבר לא איתה. ועבדו גם חברים, ולמרות הכל מבטיח עוד יגדל שם ילדים.